המנועים כלפי המנוע. אנחנו פה לוודא שהרצועות, אחרי השינוע לפעמים הן לא מתוחות, אבל אפשר למתוח אותן בקלות לעובד, זה בסדר. אם המנועים מרעישים, אחר כך אני אפשר קצת לשחרר אותם, את זה לא לשכוח לחבר במסך. פה הברגה ביניהם. את אלה אפשר קצת להעריך החוצה. אז נועלים אותם איך שרוצים עם זה. זה צריך לשים לב. שהם לא יעברו מלמטה. זה הגיע לי מפורק פעם אחת, ומדדים את החיבורים פה. את זה מזיזים ידנית, אחורה קדימה עד הסוף, לראות שלא מותחים כבלים. כרגע סוגר אותו על 2, ואז אני... אחד זה כיוון זה, בעצם מה זה באמת לקבוע את הגובה, את המרחק של שכיבה ראשונה. השני זה כמו אוטו לבלים שהוא דוגם את המשטח ולומד את הקיט לשטח. אני בשלב הזה אלך קודם כל זה.
אחרי שהגעתי לנקודה שאני רוצה להיות בה, אני פשוט לוחץ על זה שוב. ואז היא בעצם לומדת את המקום החדש, זה הזד החדש. אני רוצה להזרים חומר, כרגע יש לי פה PLA, אני יודע ש-PLA מזרימים בסביבות 200 ומשהו מעלות, אז יש לי כאן שניים מובנים בתוך הפריפר. בתוך הפריפר יש לי חימום ל-PLA, חימום ל-ABS. אם אני רוצה לחמם ידנית למה שבא לי, אז זה נמצא בתוך הקונטרול, בטל. אוקיי, נחזור שוב מהתחלה. אני כרגע רוצה להזרים חומר, אני חייב שהראש יחם. בגלל שיש לי פה PLA, אני מחמם את הראש ל-PLA. במקרה הזה, כל מה שהוא PLA ודומים לו, יש לי כבר תוכנית חימום מובנית. בתוך פריפר יש לי כאן חימום ל-PLA וחימום ל-ABS. אם אני רוצה להגדיר משהו חדש? יפה. קודם כל זה רק לצורך הזרמת חומר, זה לא לצורך הדפסה. אוקיי, סבבה. ואחרי זה בתוכנה אנחנו קובעים את כל טמפרטורות העבודה. מה הטמפרטורות שאתה מזרים בה? אז PLA היא בין 190 ל-220. אוקיי. ו-ABS זה כבר 230 ומעלה. לכן שני אלה מכסים לך את כל החומרים, כמעט. לצורך הזרמה וטעינת המערכת. אני כרגע מחמם ב-PLA, אפשר לראות שזה מחמם לי את המשטח ל-60, את הראש ל-200. זה טוב שזה מחמם גם את המשטח, כי זה חוסך לי זמן שאני אבוא אחרי זה לדפיס, במקום לחכות, זה לוקח זמן למשטח. כן, הכל עושה פעיל. יופי. עכשיו, לפני שאני מזרים חומר, ובזמן שזה מתחמם, בינתיים יכול לעשות מוב. להרים את הראש קצת למעלה, כי כמו שאתם רואים קצת נמוך. אבל לנקות אותו? לא, שאני אראה את החומר זורם. אני יכול לבחור באיזה קפיצות אני זז, כרגע זה מסומן על 10 מילימטרים. ריפר, פיד, ריטון. עכשיו אם אני אלחץ פיד, זה הסימון שלי, יש פה למעלה את הבורג של המנוע הזה, ואני אלחץ פיד, משהו מסתובב? כן. מבחינתי פה עכשיו. מתחיל להזרים. כן. עכשיו אם היה פה איזה 150 מעלות, הוא לא היה זז בכלל. ברגע שזה עוצר, אני יודע שהוא לא עושה כלום. רואים מה שאתם רואים כאן, זה סתם טפטופים מהמפעל, זה עדיין לא החומר שלנו שהתאמנו. הנה זה עצר. 50 זה כלום. אני בטעינה עושה 500 לפחות. היה עושה מפעיל, רואה שהוא מסתובב. אז הבאנו את המודל, יש כאן את המוב, ואנחנו עוד להביס את המודל, המיקום שלו, סקייל, הגדלה, סיבוב עוד דרך השוקים האלה, כמו בצורה יבנית פה, ובעצם לדעתי זה שכפול או משהו. כל הדברים האלה הם כבר, אני לא מתעסק בהם, הם פחות רלוונטיים. מה שחשוב להבין זה פה. Edit Profile זה מאפשר לערוך את כל הפרופיל, אבל זה משהו מאוד מצומצם. במדפסות האלה שעובדים עם חומרים שהם לא סטנדרטיים, PLA למשל, ABS, דברים מוכרים, יספיק העבודה כאן. אבל בחומרים שהם לא סטנדרטיים נכנסים ל-Advance, וגם ב-Advance אני אוהב להיכנס לכאן ולפתוח את זה ל-Export. Okay.
רגיל, אקספורט, כל השאר אתם לא יודעים שום דבר, אתם שומעים את זה ללא כך. זה הנכון. אני אקרא לזה, הנה, השם של זה. הוא נתן פה כנראה הודעה שזה כבר, הנה. עכשיו אנחנו נבין הרבה דברים.